אז שלום לכולם, אז אתם כאן איתי, והיום אני הולך לראות לכם את כל הכסף שיש לי בקופה. זה הולך להיות טיפה מעניין, אבל אחרי זה אולי אני אעשה לכם כמה דברים. אתם תראו. קודם כל, אני אביא את הקופה, אז אני כבר חוזר, אוקיי? אז חזרתי, והיום גם גיליתי איך עוצרים ואיך מחזירים. לא משנה, תודה רבה. אם אתם רוצים לעזור לי בעוד דברים, אז בבקשה. אז אנחנו נתחיל. והקופה כאן יש לי ברצלונה עם מנוי, אז אני אפתח אותו ואני כבר חוזר. והנה המפתח. נראה לכם. רגיל פשוט. לא הולך לנו כל ככה. אז בואו נפתח אותו. אין לי כל כך מה להגיד לכם עכשיו. אם אני אמצא תוכנת עריכה כמו שצריך להיות, אז אני אביא לכם. אז בואו נמשיך. קודם כל, יש לי את הדף הזה, שבפעם ראשונה שהייתה לי את הקופה והשגתי את כל הכסף, ביום אחד השגתי 26 שקלים ו20 אגורות. עכשיו כתוב כאן, ואז השגתי עוד 2 שקלים ועוד אגורה. איכשהו זה היה יותר בלילה שהאח שלי גייס לי קצת כסף. חלק מהכסף כאילו אח שלי הביא לי, אבל עדיין. אז בואו נתחיל. יש לי כאן דולרים. יש לי גם קסמים עם הדולרים. אני לא יכול להראות לכם עכשיו, אבל זה יותר חדש. יש לי אותו כבר כמעט 8 חודשים ככה, שזה הייתה בהשכרה של דודה שלי, מצד האבא, שדודים שלי הביאו לי. אני בוא לסדר את הכסף. נשים את זה בצד. עכשיו, זה המטבע, איכשהו אני צריך להראות לכם את זה כמו שצריך. כמו שאתם מבינים, זה 10 שקלים שהיו פעם, לפני 30 שנה, 40 שנה. באמת אני לא כזה יודע, אבל אני יכול להגיד לכם, בואו נמשיך. זה שקל ישן מאוד, לא במצב משהו. אוקיי. זה סנט של אמריקה, הוא חדש לגמרי. קיבלתי אותו בדיוק ביום שדוד שלי הביא לי את הדולר, את השקל, את הדולרים. יש לי כאן סנט יותר קטן, מטבע יותר קטן. אני לא יודע בדיוק מי מצויר עליו. אם אתם מכירים, לא יודע, הכל הפוך פה מצלמה. יש לי כאן הרבה דברים. יש לי גם שקלים של הארץ של היום. יש לי כאן עוד אחד כזה, עוד שקל כזה. יש לי פה הרבה, אני אומר לכם. זה עוד סנט שקיבלתי, שזה דומה למה שהראיתי לכם מקודם. עוד אחד. כן, הכל פה זה שונה מאוד. עוד אחד, אותו דבר, רק צורה שונה. כל אחד זה מסמל משהו אחר. אותו בן אדם. רגע, נביא את השני. לא, זה לא זה. אני אומר לכם, יש לי כאן עוד הרבה. לא, זה לא זה. וואי, זה שקלים. באמת. וואי, זה ממש קטן. לא ממש רואים אותו, כי הוא קצת חלוד, אבל יש כאן עוד הרבה. הנה עוד אחד. נמשיך. יש לי פה הרבה. לא שמתי לב אפילו שיש לי אותו. אוקיי, בואו נראה. זה היה שקל אחד פעם. כתוב עליו שקל, הסימן של משרד הבריאות. שקל ישראל כתוב לה מאחורה, ומנורה. אני אראה לכם. אם אני אמצא את אני
אחפש את זה טוב טוב. אני מצטער שאתם לא שומעים אותי, גם אני לא שומע את עצמי. זו תזכורת ישנה של... אתם שומעים? אז יש בזה את הציפורן הראשונה שנפלה. אני יודע, זה קצת מגעיל, אבל פעם ראשונה שנפלה לי משהו, ציפורן או משהו, אז חשבתי ככה לשמוע משכורת. אני לא בטוח שאני רוצה לגעת בזה, אבל ציפורן, מה יש? היא ממש קטנה, אפשר כמעט לראות אותה. רואים? בוא נסגור אותה. אז יש לנו פה כסף. אני לא יודע אם יש לזה עוד, יש לי עוד משהו להראות לכם, כן. אני לא זוכר. הנה, נראה לי. לא, זה מה שהיה מקודם. זה גם לא זה. חסר לי עוד אחד. זה סנט קטן, גם של ארצות הברית. יותר נכון זה גם יותר בטקסס מוצאים אותו. גם דוד שלי הביא לי סנטים שנפלו בכביש. הוא מצא אותם. אז יש לי כאן 2 כאלה שהביא לי. בקיצר, אני עושה אוסף של שקלים. יש לי עוד הרבה, אבל פשוט חלק מהם נאבדו לי. אז זה היה הכל נראה לי, אבל אנחנו לא מסיימים כי יש לנו עוד הרבה זמן נראה לי. אם הייתי מוציא את האחרון. זה ישן. רגע, זה נאבד לי. זה הסימון של ארצות הברית. אז אני לא יודע מה כתוב פה בדיוק, זה קצת מטושטש, אבל זה הסימון מיוחד מאוד. זה יותר נכון שמצאתי אותו. זה היה, אני לא זוכר בדיוק איפה זה היה, אבל כשהייתי קטן, אני זוכר שמצאתי אותו, ואני עדיין שומר אותו. אני חושב שהוא לא שווה הרבה מאוד, אני חושב. מצואר עליו ליצן עם 7 כוכבים. וכתוב עליו קאון, משהו כזה, אני לא יודע. קיצר יש פה הרבה, יש לי גם אולרים. דקה אותי. סליחה, מצטער. אני אראה לכם את השניים. זה אח שלי הביא לי, זה אבא שלי הביא לי. יש לו את הסימן הזה מי שלא מכיר. הכל פה הפוך, אני לא יודע למה. אני אפתח לכם חלק. מספריים. זה לא כזה עובד, זה קצת הפוך. זה אמור לגזור חוטים, דברים כאלה, אתם יודעים. זה פותחן בקבוקים נראה לי. קצת קשה לפתוח אותם כי זה נסגר. יש לי מסור. סכין. רגע, עוד מסור. עוד מסור. ועוד משהו שלא נפתח לי עדיין. זה עוד פותחן כזה מוזר, אני לא יודע מה, אבל יש לי הרבה זיכרונות מהדברים האלה. איכשהו. וואי, זה נתקע לי. קיצר, יש לי פה הרבה. בוא נחזיר את כולם. וואי, זה ממש דוקר. אז שניהם נראה לי לא נפתחים. זה יותר טוב. איכשהו זה יותר חלוד, אבל... מה? בגלל שיש לי אצבעות חלקות קצת. זה למה. זה נשבר. איכשהו. טוב, נו, זה ישן מאוד, יש לי כאן אולר.
זה גם ממש טוב, גוזר ציפורניים, אני אומר לכם. זה גם חותך מאוד טוב. סתם. אני יודע שזה לא מצחיק, אבל... איך אני אגיד לכם? ברור שאני הולך להסתפר, אבל זה ארוך, יש לי כבר... אז תמליצו לי מה לעשות. לא להסתפר או להסתפר. כדאי שתעשו את זה מהר. אז... אין לי כל כך מה לעשות. אוי, שכחתי את הדולרים. אני קצת מתלהב מזה. אני יודע שזה משעמם, אבל אני אוסיף מוזיקה מעניינת נראה לי. או איזה אפקט משהו. אני גם מסתכל על הסרטון טוב שאני אבדוק שאין בעיות. אני צריך גם עריכה טובה. עכשיו את זה אין. עכשיו תקשיבו, כואב לי מאוד הגב, הצוואר. יש לנו עוד 4 דקות אני חושב. ואין לי כל כך מה לעשות. אז... אני לא כל כך יודע מה לעשות. אז תסבירו לי, אתם יכולים לעשות לי דברים. אבל בינתיים עכשיו אחפש תוכנה טובה, ואז אני אעשה לכם עוד סרטון היום. אז אל תשכחו לעשות לייק, סאבסקרייב, קומנט. סתם, תעשו לי את כל הדברים שאתם יודעים. אם אתם רוצים לעשות סרטונים, אתגרים, מה שאתם רוצים, תגידו לי. אני יודע, יש לי רק הרשמה אחת בינתיים, אבל אני אעלה טוב. אני יודע שזה משעמם. ואני אוהב אתכם, באמת. כל פעם שאתם עושים לי צפיות, אני לא חושב שיש לי לייקים, אבל יאללה, שיהיה לכם לילה טוב, שבוע טוב, ושבת שלום. אז ביי ביי.